Alors, Félix, chère Sonia, tu vois, monsieur Rio Tchèque, à Sonia, c'est Goula, c'est Choum Dava, c'est Imanar, c'est Rio Tchèque, c'est Goula, c'est Chatel de Terre, je sais là, شكل يمكن كبار عينو كبار عميم شيشتي عموت ميزا ألف إما تنوى زوت هي ألبي تورا ولو ألبي تورا ونجد تورا בית, האם יש עובדות במציאות? או זה רק דיבורים? צריך לראות עובדות. אישורה האלוקי של הציונות. יש אישור אלוקי שהציונות היא הגאולה. ציונות הכוונה, שיבת ציון, בניין הארץ, ואחר כך הקמת המדינה, המאמר תש"ה, זה לפני הקמת המדינה. אבל הציונות, האידיאל שלה זה להקים מדינה. קונגרס, באזל, אז יש אישור אלוקי. כלומר, הוויכוחים, כותב הרב ציודה, בין שלושה באלול, בין תלמידי החכמים, האם כן שיבת ציון, לא שיבת ציון, כן ציונות, לא ציונות, הוכחות לכאן, הוכחות לכאן. עכשיו, הוויכוחים מיותרים, כי יש עובדות. למשל, למה הדבר דומה? האישה רוצה לדעת, בעלה מת, לא מת. אולי להתחתן, לא. רב אחד אומר ככה, רב אחד אומר ככה. וכל אחד יש הוכחות טובות, ופתאום נכנס הבעל. נגמרו כל הדיונים. יכול להיות שהיו סברות נכונות, אבל אי אפשר להכחיש את העובדות. עכשיו אתה רואה שהציונות הצליחה. אתה רואה שיש בניין הארץ, שקיבוץ גלויות, הקמת המדינה, חזרת התורה לארץ ישראל, צבא ובגלות, התבוללות, שואה, חורבן. הוויכוח מיותר. יש אישור אלוקי של הציונות במהלך חיי נצח בישראל. עם ישראל הוא הנצחי, עם ישראל הוא בגלות. אבל הוא לא יישאר תמיד בגלות, הוא יקום לתחייה. והנה אני רואה שהציונות זה שייך במהלך חיי נצח ישראל. כן.
למה התהליך הזה של ציונות לא נעשה על ידי אז ירא שמיים? למה? למה הוא לא נעשה על ידי אנשים ירא שמיים? למה הציונות לא נעשה על ידי אנשים ירא שמיים? אז זה הוא דן בפסקה הקודמת, בריחות. והוא אומר, א', שהראשית הייתה על ידי גדולי עולם. מה? זה אני זוכר, התכוונתי לציונות המעשית, כאילו. למה הציונות המעשית עכשיו היא לא נעשית על ידי אנשים ירא שמיים? א', יש גם אנשים ירא שמיים, כמובן. ואנשים ירא שמיים, בקיבוץ גלויות, ביד הארץ, הקמת יישובים, צבא וכו' וכו'. יש. בית, כי יש ברירה חופשית. יש אנשים ירא שמיים. שלא הבינו מה שכתוב פה. כי אם היו מבינים, לא היה צריך מאמר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שמונה, תשע, עשר, אחד עשרה, שתים עשרה, לא יודע לספור כל כך, לא היה צריך 15 עמודים. ואותו דבר היה בזמן בית שני, אומר ספר הכוזרי ורש"י, שתלמידי חכמים לא עלו. מי עלו? דורכי גיתות בשבת ונשואים גויות. כי החכמים לא רצו להיפרד ממושבותיהם. ואותו דבר היה חטא המרגלים. המרגלים היו אנשים צדיקים, מה שיגיד, צדיקים היו, עד החטא. מתוך 12 מרגלים, 10 חטאו. ובתוך כל עם ישראל, מתוך 60 ריבו, רק 2 קיבלו. וידע רצה לסקול את משה. אז בספר כל התור של הגאון מווילנה, התעוררות, שיבת ציון, הגאון מווילנה, תלמידיו, יש אמרו לו, זה חטא המרגלים. חטא המרגלים הוא לא חטא חד פעמי, הוא חטא נמשך. עוד יש עוד חטאים נמשכים. חטא העגל, זה גם חטא נמשך. אז זה חטא נמשך. וכן, הסברות שלהם הם אותם הסברות של אז. יש סברה פחד, יש סברה בארץ ישראל להתקלקל, יש סברה צריך לחכות למשיח, יש סברות. אבל הנה, כל הסברות מתפוצצות על ידי העובדות. וזה דבר ראשון. שני, ראשון, הרבה אנשים ירא שמיים. הראשית הייתה אנשים ירא שמיים. וגם בהמשך היו הרבה. שתיים, וחזרה על חטא המרגלים. שלוש, גם אנשים שהם לא ירא שמיים. מפנימיות לבבם הם ירא שמיים. רק הם לא מודעים לכך. זה ספר אורות. באיגרת הוא מביא, איגרת תק"ה,
איגרת תקנה. הוא מביא בשם ספר תיקוני זוהר, שהדור הזה הוא בשמיל גם, בשמיל בר, תו מלגם. רע מבחוץ, טוב מבפנים. מבחוץ הוא כופר, בפנים הוא מאמין. יכול להיות הפוך. חורבן בית שני, תו מלבר, עשרת יובה נפתת עמוד בן, עסקו בתורה, ובמצוות, ובגמורות חסדים, מה אתה רוצה? בשביל גב, שנאת חורבן. זה רקב, זה רקב נורא. רעים מבחוץ, רעים מבפנים, טובים מבחוץ. עכשיו, רעים מבחוץ, טובים מבפנים. אז מה אתה מציע? טובים מבחוץ וטובים מבפנים. חידוש מבריק. כמו שרב נשאל, מה עדיף? להיות דתי מחוץ לארץ, או חילוני פה. הוא ענה, אפשר גם להיות נורמלי. טוב. רע מבחוץ טובים מבפנים. אבל אלה כבר ניתוחים עמוקים מאוד. שהדור רע מבחוץ טובים מבפנים. כי אנחנו רואים את הבחוץ. אנחנו לא רואים את המבפנים. איך הרב קוק ראה את המבפנים? האם על ידי ניתוחים או על ידי רוח הקודש? על ידי ניתוחים. אבל על הניתוחים חל רוח הקודש. רוח הקודש לא חל באוויר. הבנת את הגמרא בגלל שהתאמצת או בגלל סייעתא דשמיא? סייעתא דשמיא חל על המאמץ. אבל אם היא סוגרת הגמרא, אין סייעתא. אז הרב קוק, זה ניתוחים שהחלו בגלות, הניתוחים שלא היו לכאן ולכאן. לגבי הדור, הגיע לפה, ניתח ניתוחים, הכריע בין הניתוחים. הרואה, הוא ראה. וראה הכהן וטיהר את הנגע. יש נגע. נגעים רבים. נגע חוסרים. בפנים אין נגע. בפנים טהור. זה לא פותר. ולטהר את הנגע. לטפל בנגע. אבל בפנים טהור. אלה כבר ניתוחים מאוד עמוקים. הראשונים, חלק, חטא המרגלים, 3, 4, העומק הפנימי. המצאתי חידוש. כל שנה אני אמצא חידוש. יש בן אדם, מלכת לבמון השנייה, הוא שמע שהיחידה שלו נכנסת לבמון. על עליית הגג שלו, לקח את המדים שלו מלא אבק, כובע פלדה, תיק, והצטרף ליחידה. אמרו לו, מה אתה עושה פה? יחידה שלי. מה היחידה שלך? לך הביתה, סבא. לא, זה יחידה שלי. אבל אין לנו ביטוח, אתה לא יכול להיות פה. יחידה שלי. ומה אתה עושה פה? פעם הייתי מפקד הירידה, אני אהיה לשירות המפקד. המפקד יצא מכלל תפקוד, הוא פיקד על הירידה. והאדם הזה
מה המקצוע שלו. הוא גר בתל אביב, ויש לו בר, אמרתי, בשביל בר, סף מילגר, זה חידוש שלי. לא שווה הרבה, אבל חידוש שלי. אני מתגלה בחותם אמיתת אמונת השגחה העליונה המיוחדת. אתה מאמין בהשגחה או לא מאמין בהשגחה? אמיתת אמונת השגחה. אמת ואמונה. אמונה זה אמת? או אמונה זה חייש? או הברקה אלוקית? או חוש נשמתי? גם וגם. זה אמת. נלמדת, לומדים אמונה. אבל זה אמונה. אמונה זה חיים. אני חי. השגחה העליונה מיוחדת לו. מיוחדת, לא. נצח ישראל. אתה מאמין בהשגחה או לא מאמין בהשגחה? אם אתה מאמין בהשגחה, אחרי אתה רואה שיש פה הצלחה, שאי אפשר לתאר. אז הרבה מריבונו של עולם. אז בתורי כך אתה אומרים, לא. זאת אומרת, שיש דברים מופלאים, אי אפשר להכחיש. סתמה, הם אומרים, סתמה, זה מעשה סתן. כלומר, זה נכון, שיש פה דברים מעל הטבע, אבל זה מעשה סתן. אבל זה חידוש הדבר הזה. איפה ראינו? אז איך אני יודע שהנביא הוא נביא עושה נס? אולי זה מעשה סתן, אז גם אנחנו. ודאי שיש יצר הרע. ודאי יש אנשים עושים דברים רעים. יצר. אבל לומר שנס הוא מעשה סתן, אין לזה מקום. זה לא הנביא. אם אני צודק, אש ירדה מן השמיים וזה. הם אומרים, נכון, לעתיד לבוא, אש ירד מן השמיים לנביא הבעל. אבל איזה מקור יש? מעשה? במסכת ברכות. ורב אחד, לא זוכר בדיוק. שאמר שדן למוות, דן, אדם שבא לגויה, נשפט בבית משפט של גויים. אמר לא, הוא לא בא לגויה, הוא בא לחמורה. זה משהו אחר. יצא החוצה, אמרו לו. ומי שטבע אותו, לא, הוא נתן מלכות למי שבא לגויה. והוא טבע את הרע. הוא אמר, הוא לא בא לחמורה, על גויה הוא בא לחמורה. הוא אמר לו, נכון. אז, לא יודע, היה נס ומת. ואני זוכר טוב. לא, לא, לא. יש הרי עדים? כן. נכנס אליהו הנביא. אמר, כן. חמורה. לאט לאט אני זוכר. יצא החוץ, אמרו לו, אבית קודשא בריך הוא,
ניסה לשיקרה, הקדוש ברוך הוא עושה נס לאמת שקר, כי שיקרת. אמר לו, שיקרתי. אשר בחר חמור, אשר בשר חמורים בשרם. לקחתי זמן לזכור. אז הקדוש ברוך הוא לא עושה נס לשקר. הוא בקושי עושה ניסים. גם לאמת הוא בקושי עושה ניסים. האדם הזה הוא חולה ואין לו נס, יש מלחמה ואין נס. ולא יודע מה, היה רעב בארץ, ולא היה נס, אברהם אבינו ירד, יעקב אבינו ירד, ולא היה נס. מלא, מלא צרות, ולא היה נס. משה רבינו הרג את המצרים, לא היה נס, ברח. אז קדוש ברוך הוא לא אביד ניסה גם לאמת, זה נדיר. לא אביד ניסה לשקרה. אז הם אומרים, סתמה. זה כן מעל הטבע, אבל זה מעשה שטן. והקדוש ברוך הוא מחשב מעשה שטן. מה זה? שטן הוא מישהו עצמאי? לא, אין מישהו עצמאי. ספר יום, בהתחלה. שטן מחשיב יצר הרע, מבקש רשות. עושה צרות, ליום וכו'. הקדוש ברוך הוא לא מרשה שיהיה מעשה שטן נס. זה יכול להיות מעשה שטן. שרשע מצליח, הורג, מרוויח כסף, ודאי יכול להיות. אבל לא נס. זה חידוש גדול, הדבר הזה. זה דבר שאין לו שחר. מה נעשה? בסוף. אבל הם לא רוצים לקבל שזה גאולה. למה? כי עם ישראל לא עושה תשובה. צריך לעשות תשובה. לא עושה תשובה. וגם צריך שיבוא משיח. אין בלי משיח. משיח. קיצוני, סתם. כל זמן שאין משיח, שום דבר. הילד, איך לפינה? רכב השעה חוזר. למה חזרת? החלטתי. מה זה? בגלל חטאינו, ילד נעצן. מספיק, חוזרים. צריך משיח. השני הקיצוני, חבד. צריך משיח. בלי משיח, זה לא. אבל משיח יכול לבוא היום, כל יום, מה יעשה? יעשה טפל בכל. בינתיים, לא. זה לא גאולה. זה דבר טוב, זה מצווה, קרובה. זה לא גאולה. זה מצווה. לא, זה לא מצווה. שיחת הרבי האחרון. אתה רוצה לגור בארץ ישראל, עשה ארץ ישראל פה. כל מקום, אשר אזכיר את שמי, אבוליך ואבותיך, עשה ארץ ישראל פה. יום אחד, אשתי הלכה לבקר
חברה בבני ברק, מה אני אעשה? ישבתי ברחוב באמצע, יש כזה שידרה. למדתי, ראיתי ממול ישיבת הרב אשלג. נכנסתי, חיפשתי ספר. מהו אברכי? עם מיל שחור, כובע שחור, מבט שחור. מה אתה מחפש? סולם לזוהר פרק חלק כ"א. ידענו. כי שם הוא אומר, הרב שלנו, לחוג יום עצמאות, שזה גאולה. ידענו שזה מה שאתה מחפש. אבל זה הרב שלכם שידע. זה לא הרב שלנו. אנחנו עומדים בישיבה הזאת, כי יש מלגה, אז לא הרב שלנו. אמרו לי, בכלל, מה זה יום עצמאות? זה מצווה. מצווה לשבת בארץ. אמרו, לא. מי שמקיים מצווה בלי כוונה, הוא לא מקיים את המצווה. לא מתיישבים בארץ כדי לקיים את המצווה. אמרתי, יש מצוות, צריך כוונה. יש מצוות, מקיימים בלי כוונה. אתה יכול לעזור לי להרים את השולחן? כן, בבקשה. רגע, לא חיוונתי כמצווה. נחזיר את השולחן כמצווה. זה לא כך. אמרו לי, אבל פה יש כוונה נגדית. מי שעושה מצווה עם כוונה נגדית לא יקיים את המצווה. הוא לא מקיים. אני לא רוצה לקיים עכשיו קריאת שמע, אני רוצה בערבית. אז, אבל אני קורא עם הבן שלי. קריאת שמע. אז זה כבר לא יכול להיות? לא, כוונה נגדית. אמרתי, איזה כוונה נגדית? הקימו את המדינה בכוונה נגדית להרוס את התורה. אמרתי לכם, תראו, הגזמתי. לא להרוס את התורה. אמרו, בכלל המדינה הזאת, זה לא מעשה השם. זה לא השם. זה מעשה שטן. כבר עלו לי על הצדים. אמרתי, גם השטן שייך לשם. אז הם נבלו, נסו ברחוב, כי אולי אני גם עצמי שטן. שם היה אחד מהם עם זקן לבן, הוא צודק. גם השטן שייך לשם. הסתובבו אליו, כי הם מותקפים עכשיו. ניצלתי את ההזדמנות, הלכתי. אמרתי פה, שבטוח, לא אצליח ללמוד על הוויכוחים. השטן הוא לא מישהו עצמאי. מי חושב שהשטן הוא עצמאי? הנצרות. הוא לא נקרא השטן. שטן, זה בכלל לא אותו דבר. שטן זה מישהו. השטן, יש לו תפקיד. יורד, הוא מסתיל. עולה, הוא מקטרק. הוא מכשיל אותה בחטא, לא זה. גמרא, הוא השטן, הוא היצר הרע, הוא מלאך המוות. למה יש מוות? בגלל החטא. זהו, עברית פשוטה, שלוש מילים. מביא הרמב״ם, דברי חז"ל, מורים ומורים. השטן זה יצר הרע, הוא לא עצמאי. הוא מעשה במלך שרצה לדעת אם האזרחים נאמנים לו. צריך לנסות אותו. קרא לאחד מהנסרים שלו, אמר, תעשה הפגנות, אספות, תדבר נגדי. תראה מה יקרה. כן, המלך הוא נבלה, המלך הוא לא שווה, וזה. חלק בקהל אומרים לו, איך אתה מדבר ככה, מגעיל לך, אתה לא מתבייש? חושבים שמעון. אחרים אומרים לו, כל הכבוד, סוף סוף, מישהו אומר את האמת. חושבים שמעון. כמובן, כשאנשים אומרים לו, אתה צודק, כל הכבוד, הלב שלו נקרע. כשהם אומרים לו, שקרן,
חוטא. נעים. ככה הולך ממקום למקום. מקום אחד יש זקן, אחד חבר'ה. הוא עומד עליך. הוא השר של המלך. זה לא באמת. אז היצר רע אומר לך, תעשה עבירה. כשאתה עושה עבירה, כואב לו. כי הוא אוהב את השם. אבל זה תפקידו. להשיב. בגמרא, הרב אמר משהו, תלמידים אמרו, לא נכון. כן, בכבוד אמרו. כן, הרב יודע זה נכון. לחידודי. הוא אמר את זה בכוונה, לחדד. אז התיאוריה הזאת, שמדינת ישראל, זה מעשה שטן. אי אפשר לומר. נס לא יכול להיות מעשה שטן. עבירה יכול להיות מעשה שטן. בוודאי. לא שיכול להיות. זה מעשה שטן, זה מעשה יצר הרע. כמו שכותב החפץ חיים בספר, שכחתי שמו, חוברת נגד מכונת גילוח. הוא אומר, הנה, השטן המציא משינקי, מכונה לגילוח. הוא אומר, זה לא טוב. זה כמו אותך. איך קוראים לזה? מכונת תסבורת. אי אפשר. כי צריך זיפים מורגשים. אז אומר, מה יעשה סוטן? המציא משינק. ומכונות הגילוח אז היו דומות למכסחות דשא. לא כמו היום. סופר, סופר, סופר. אז מה יעשה אדם שלא רוצה זקן? משחה. פעם הייתה משחה. יש אנשים שלא רצו. משאי, זה היה נקרא. וזה כאב וזה שרף. אבל... עכשיו אתה קונה משחה. שם. לא כואב, ריח טוב. חלק. בתי חולים משתמשים במשחה הזאת. צריך לעשות ניתוח, יש שערות, צריך להוריד את השערות. משחה, נחכי, נקי, נקי. טוב. אז זה היה בגלל השאלה הזאת. מה קורה לאנשים? ירי שמיים. אז חבד אותו דבר, בלי משיח, זה לא גאולה. יום אחד ברדיו, הרבה אנשים הקליטו את זה. אחד אומר, אסור לזוז מיהודה ושומרון. כי זה שומר. הוא אומר לי, לגור גדול שלו, אמרתי, כן, ודאי, ודאי. הבנתי לפי הסגנון שלו, חבל. אמרתי, אז מה אתם לא אומרים לכולם לגור גדול שלו? הוא אומר לי, זה מסוכן. אז זה מסוכן. אז אולי הודיע לכולם שזה מסוכן. לא, אל תודיע. אמרתי, למה? כי זה מגן על השאר. הסתבך קשה. זאת אומרת, זה מסוכן. אנחנו בסך תוכתחים לאחרים. זה לא מצווה. חב"ד אומרים, אסור להסוג את מארץ ישראל. לא בגלל שזה מצווה את יישוב הארץ. אלא זה מסוכן לסגת. ודאי צודקים שזה מסוכן. נסיגה מגוש קטיף. פעם הייתה לי
תוכנית ברדיו, יום חמישי בלילה. עכשיו זה יום שני. אמרתי, אני נמצא במאבק בגוש קטיף, אני לא בא לאולפן. אז היה ליל הפינוי, יום חמישי בלילה. אמרתי, אני לא בא. אתם רוצים? בטלפון. טוב, נבקש אישור? יש אישור. זה תוכנית שלא תוצגו. אחד אמר, אחד שואלת, תראה, אתם בוכים, ירוש מגוש קטיף, מסכנים אנשים, מגרשים מבתיהם, אנשים, ילדים, הכל. למה? למה? ככה, הילדים יראו עוד נופים, וזה יגוון. זה כבר הוציא אותי מן הכלים. ובכלל, הגירוש מגוש קטיף זה עונש, עונש על מה. כי אתם אומרים, התחלת לגאולה. יש גבולות כמה אפשר לומר שטויות. בקיצור, עוד לא יצאנו מזה. סטמר חבל, המתנגדים הכי חריפים. יש חרדים, הם לא אומרים צורך הכל למשיח, אלא התנגדו, כי בארץ ישראל מתקלקל. אבל בעצם, בינתיים לא מתקלקלים. אבל יש רבנים עדיין אומרים את זה. רבנים, בארץ, צרפתי. או לא צרפתי. אומרים ליהודים החרדים בצרפת, אל תעלו, בואו תתקלקלו. שם הוא לומד בכולל, וזה, הוא חרדי, וזה, פה הוא יתקלקל. לא רבנים שם אומרים, רבנים פה. הקיצור, יש עוד עבודה. אבל זה משתפר. הנה עכשיו הרבה חרדים עברו לצבא. יחידות מיוחדות, לא יודע מה הם עושים שם. יחידות עזר. לאט. בסוף יהיה רמטכ"ל עם שטחיים מלחקים. לא לי. מה עשה? בגלל השאלות. בסיפור, כבוד, כבוד האל. בגדת מסעדה. השמיים מסעדה כבודו בארץ. מה שקורה, העובדות, עכשיו, עכשיו, העכשיו של הרב קוק, תשנה, זה לא העכשיו של היום, העכשיו של היום הוא פי מאה יותר מהעכשיו שלו, אבל גם העכשיו שלו, מן הארץ, שיבת ציון. הרב, כמי שאר אני חושב. הוא רב אחר. היה כותב מן הארץ לעשירים מחוץ לארץ. להשקיע פה, להשקיע שם, מדריך אנשים, איפה להתיישב. תוך כדי מכתב, הוא אמר, אני לא יכול להתאפק, אני לא יכול להתאפק. יש עכשיו בארץ כבר 30 יישובים ובכל אחד 100 אנשים 30,000 אנשים אתם לא רואים שזה גאולה ויש כביש מירושלים אפשר ללכת שני סוסים במקביל מזה הוא מתפעל אתם לא רואים? אתם עיוורים? אתם לא רואים שזה גאולה? שני סוסים במקביל. אז בלמד, תשנה, זה לא מה שיש היום. אבל גם אז, מי שאין לו עיניים ראה. בזאת המידה,
הגדולה והכוללת. זה לא מיהודי אחד עלה לארץ, מצווה עוד יהודי. זה מידה גדולה וכוללת, מהלך שלם. בארץ היו 1,000 יהודים, 10,000, 100,000. בתקופה הזאת היו 500,000, לא יודע כמה. בבניין הארץ, לא איזה יישוב קטן פה, יישוב קטן. המון המון הולך ונבנה ונבנה ונבנה. מאין כמוה מיום גלותינו, מעל אדמתנו. מאז הגלות לא היה דבר כזה. עלייה הכי גדולה, הראשונה, תלמידי בעלי התוספות. 300. חזרו. לא היה מה לאכול, מתו מרעב. ערבים רצחו. עליית תלמידי הגר"א, 800. אחר כך, אלפים, עשרות אלפים. לא היה דבר כזה. של קיבוץ גלויותינו. והלכנתם לאחד אחד אל מקומנו. כי בהתחלה לא נקלטו. לא היה מה לאכול. רבי נחמן עלה לארץ, הוא חזר. למה? לא היה לו מה לאכול. הוא אומר, כן, כן, הוא כותב. צריך לגור בארץ, ארץ. הוא אומר, היה מתאים שבארץ ישראל, האדמה תהיה לבנה, והבתים יהיו לא יודע מה. לא, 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 דבר ארץ ישראל עם הבתים האלה, האלה, האלה. על מה לאכול. ועכשיו נקלטים אחד אחד אל מקומנו, מתיישבים, מתפרנסים של ושל יישוב ארצנו, יישוב הארץ, בניין הארץ. ופיתוח ברכת המנה, ברכת הארץ, הנה, נפתחת לנו. אז עוד לא הייתה מדינה. אבל היה יישוב הארץ, וקיבוץ גלויות. אתה לא יכול להכחיש את זה. הגאון מווילנה נשאל, ספר כל התורה. מתי זה יהיה? הוא אמר כשיהיו 60 ריבו. אמרו לו, זה לא מציאותי. אמרו לו, 600. 600. הקדוש ישלים. בסוד תת קצת. אנחנו נעשה 600, הקדוש יכפיל ב-1,000. תת קצת זה 999. כמו שכתוב הקטן, יהיה ל-1,000. אתה תעשה דבר קטן, הקדוש ישלים ל-1,000. תלמידי הגאון מווילנה היו 608. הרב קוק גם כותב, בסידור עולה טריה, חלק א', יש ברכה. הרואה 60 ריבו מישראל, ארוך חכם רזי. אז הוא מסביר למה 60 ריבו, 60 ריבו זה עם, וכשיהיו 60 ריבו, זה יהיה. והנה, מלחמת השחרור, 500,000. יצא ממצרים, כי כתוב, חז"ל. יצא מישראל 60 ריבו, במדבר 60 ריבו, נכנסו לארץ 60 ריבו. נולדו, מתו, מגיפות, סורר, 60 ריבו. וכן עתיד לבוא, 60 ריבו. מלחמת ששת הימים, 60 ריבו חיילים. אז אתה רואה, קיבוץ גלויות. אתה יכול להכחיש. חז"ל אומרים, מה זה? אגדת פסח. מזכירים יציאת מצרים לעתיד לבוא, לא מזכירים. יש אומרים לא מזכירים כי
קיבוץ גלויות זה יותר גדול מיציאת מצרים. כמו שכתוב, לא יאמר אשר הוציא מצרים מארץ מצרים, כי אם מארצות הצפון מכל הארצות. קיבוץ גלויות יותר גדול מיציאת מצרים. מובן. יציאת מצרים אחרי 210 שנים. קיבוץ גלויות אחרי 2000 שנה. יציאת מצרים היה חורבן. קיבוץ גלויות אין חורבן. יציאת מצרים מארץ אחת. קיבוץ גלויות ממאה ארצות. יציאת מצרים עם ניסים. קיבוץ גלויות בלי ניסים. יציאת מצרים עם משה רבינו. קיבוץ גלויות עם משה רבינו. איזה דבר מופלא. בלי משה רבינו. בלי ניסים. ממאה ארצות, יהודים התעוררו, הגיע הזמן, זרמו, וזורמים, קיבוץ גלויות, וגם בניין הארץ, הייתה שממה. אני לא מדבר היום, היום, מדינת ישראל, השגשוג הכלכלי, העקומה היא הכי חדה מדינת ישראל מכל מדינות העולם, אפילו מאמריקה. טוב, עד כאן. ניסי, ניסי.